אני יהודי, אני בן 29. אני אחראי על כל הלוגיסטיקה, תפעול וכוח אדם של הקמפיין דלת טו דלת. זה תמיד יגיע בשיחה אחד על אחד. אני הייתי סקפטי בתך, אני אומר את האמת. ברגע שאתה בא לאנשים ואתה אומר לו, לא טוב פה. הוא מסכים איתך, הוא אומר נכון, לא טוב פה. מה אנחנו עושים עם זה? מה אתה עושה עם זה? כולם רוצים לדבר על פוליטיקה. עם כמה שיש פה מיאוס, אנחנו לדעתי חברה מאוד מאוד פוליטית שמאוד מאוד אכפת לה ממה שקורה בשלטון. כלכלית, החיים פה נהיים יותר ויותר קשים. יותר קשה לקנות דירה, לסגור את החודש. מדינית, אנחנו לא מתקדמים לשום מקום, אנחנו עובדים לפני בידוד בינלאומי. אנחנו לא מצליחים להגיע לשום פריצת דרך עם השכנים שלנו. ומה שמעבר לכל זה, מין עננה של ייאוש שמרחפת על אזרחי מדינת ישראל, כמדינה, כפרטים, כקהילה. מדינת ישראל הייתה מופת לפני 20-30 שנה. הובילה בכל המדדים, הייתה פה מערכת רווחה כמו שצריך, הייתה פה מערכת חינוך מהטובות בעולם, מערכת בריאות מהטובות בעולם. נכון, תמיד היו לנו בעיות ביטחוניות וכנראה שתמיד יהיו לנו באיזושהי צורה, וזה לא יכול להיות שאנחנו הולכים אחורה בכל המדדים האלה. אם מישהו לא נותן לי את מה שהובטח לי, את מה שמגיע לי כאזרח במדינת ישראל, אני מחליף אותו. זה היתרון של מערכת דמוקרטית. שכחנו איך מענישים בקלפי, וזה מה שצריך לעשות עכשיו. מצביעים למי שיכול להבטיח תקווה, אלטרנטיבה, שכל אחד יקרא לזה איך שנוח לו בבטן, יכולים להשפיע על העתיד שלנו, ואנחנו צריכים לעשות את זה דרך המערכת הפוליטית. זה לא גזרת גורל מה שקורה לנו.